הרבה דעותות מאוד, בין למעלה למטה, ואת החלק הכי תהיה את הקאמרי ילדים מאוד מושרים. הנה סולומון, יחפש את השאר, יכול גם להפקיע, וזה מה שהוא עושה. כישרון טהור, הילד הזה. מנור סולומון. יש לנו סחטנים שבאמת יכולת הדריבל שלהם היא מאוד ברורה, אפשר לראות כאן את הפעולה שלו נכנס. סולומון. רוצה לעשות את הדברים לבד, יותר מדי לבד, הפעם הוא מצליח. הנה ארוך המאה שלישי. ניסיון, לא שחקן ברמה של האחיבה, מפורסם. טיים הייתה פה תפיסה בחוצה של סולומון, הוא לא מתייחס לזה, הוא ממשיך הלאה, ועדיין סולומון, ועדיין סולומון, הוא ממשיך, עכשיו המסירה לאחור, איך הם מנצלים את זה? לצאת שם עם הדריבל ועושה את זה, תראה את המהירות שלו, אבל בכל זאת